ברשותכם אני רוצה להגיד בוקר טוב לעורכת הדין נעמה פלאי מרשות האוכלוסין וההגירה במשרד הפנים. הלו? הלו, בוקר טוב. בוקר טוב לך, עורכת הדין פלאי? כן. רשות האוכלוסין והגירה במשרד הפנים. את יודעת, בעקבות החשיפה של אותה פריצה, בעקבות החששות, ואומר כאן גם השר איתן, נתנו לכם לבצע את הפיילוט, זה כמו לתת לחתול לבצע סקר על זה שחתולים אוהבים שמנת. ברור שאתם רוצים את זה, ברור שזה נוח, ברור שטוב ונוח לפקידים שיש את המאגר ויש להם את כל המידע, אבל זה לא טוב לאזרחים. הפיילוט הזה מבוצע באופן מאוד כולל, הוא מבוצע גם על ידי רשות האוכלוסין שהיא זאת שמנפיקה את תעודות הזהות, הוא מבוצע גם במאגר הביומטרי. הפיילוט יערך בשילוב של גורמים רבים, יש בו שיתוף של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. יש כאן שר בממשלת ישראל, רק שנייה עורכת הדין פלאי, אם לא שמעת שקרה הרגע לאזרחים לא להשתתף בפיילוט, אומר להם פשוט אל תשתתפו כדי שזה לא יקרה. הפיילוט הזה נערך בצורה מאוד מקיפה, מאוד מחמירה, עם חובות דיווח ברורות ורחבות לכנסת הממשלה. חובות דיווח של כלל הגורמים שמשתתפים בפיילוט, מתוך המאגר, מתוך רשות האוכלוסין. מה זה חובות דיווח? האזרחים לא חייבים להשתתף בו. לא, חובות דיווח של מבצעי הפיילוט. האזרחים לא חייבים להשתתף בפיילוט. האזרחים, זה לפי בחירה, כל תושב יכול לבחור האם להשתתף בפיילוט, אבל יש חשיבות מאוד גדולה להבהיר ולהבין, אסור להפחיד את הציבור סתם וללא סיבה. הפיילוט הזה יערך בצורה מקיפה ומלאה בשיתוף. לא, זה לא עניין של לא סיבה. תשמעי, הסיפור הזה של תיק הדלפת מרשם האוכלוסין, שזה כבר קרה לפני למעלה מחמש שנים, לא נחשף, לא פוצח בסופו של דבר על ידי המשטרה, על ידי משרד המשפטים. היו דליפות נוספות בשנים האחרונות. במשרד הפנים יש תקן לאיש הבטחת מידע שלא מאויש כבר 10 שנים. למה שאני אשמח לכם? יש איש הבטחת מידע שמונה והוא פועל אצלנו ברשות האוכלוסין. יש לנו ממונה הבטחת מידע. חשוב להפריד בין האירועים האלה. נכון שעכשיו פוצצה פרשת הגניבה של מאגר של קובץ שהוא עבר על פי חוק ממרשם האוכלוסין, אבל זה לא אותו דבר לחלוטין. אין שום קשר בין המאגרים האלה. אנחנו מדברים על מאגר מרשם האוכלוסין שהוא מאגר שבמהותו מכיל מידע שחייבים על פי חוק להעביר אותו, לעומת המאגר הביומטרי שהוא מאגר שעל פי חוק אסור להעביר אותו. הוא מאגר שנבנה בצורה אחרת לחלוטין, הוא מופרד מרשות האוכלוסין, הוא מנוהל על ידי יחידה נפרדת, כמו מאגר של גופי ביטחון. זה מאגר שהוא מוצפן, הוא מופרד ממרשם האוכלוסין. אפילו עובדי רשות האוכלוסין שהם אלה שמנפיקים את תעודות הזהות החדשות החכמות לא יוכלו לקבל מידע מתוך המאגר הביומטרי. וגם האמירה לגבי המשטרה שאולי לא תהיה להם גישה אבל הם יוכלו לקבל הרבה, משטרת ישראל בתקופת הפיילוט לא תקבל מידע מתוך המאגר, וגם אחר כך היא תוכל לקבל מידע בצורה מאוד מוגבלת על פי צו של בית משפט, אבל היא תוכל לקבל אותו. היא תוכל לקבל מידע מאוד מאוד מוקפד, מאוד חלקי, וזה מאוד יקל עליה. אז את יודעת, היום בשביל לקבל תביעות אצבעות של אדם, זה צעד פולשני, זה צעד שאתה צריך הרבה בשבילו. כאן התביעות כבר נמצאות אצלכם במאגר. אתם, זה בעצם הרמה ההתנגדות המרכזית פה, שאתה יוצא מנקודת הנחה שכולנו אשמים עד שלא הוכח אחרת. זה בעצם ההתנגדות המרכזית הערכית שנמצאת בהתנגדות למאגר. המשטרה לא תוכל לשים את היד על המאגר, היא לא יושבת בתוך המאגר, אין לה גישה למאגר. היא תוכל לקבל, וזה על פי חוק, בצורה מאוד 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 מוחמרת, רק חלקי מידע מתוך המאגר, על פי צו של בית משפט. צריך לזכור שהמטרה המרכזית של המאגר הזה זה הסיפור של גניבת זהויות, וזה אנשים זוכרים, גם אם תהיה תעודת זהות חדשה, חכמה, מאוד טובה. הדרך היחידה למניעת גניבת זהויות וכפל זהויות זה המאגר הביומטרי. כולם מכירים את הסיפור של אנשים שמוצאים תעודות זהות ומוכרים דירות על שם אנשים אחרים. אין דרך אחרת למנוע את זה. אין משמעות אמיתית לביומטריה בלי מאגר. אוקיי, את ביקשת לא להתעמת עם שאר הנוכחים על הקו, אז אני אודה לך בשלב הזה. את מוזמנת כן להישאר על הקו ולהתייחס. אני רוצה התייחסות זריזה של שניכם, השר איתן. קודם כל, עורך הדין פינצ'וק, אומרת כאן עורך הדין פלאי, המאגר הזה יהיה מוגן ומסודר, וכל מטרתו היא להגן כנגד גניבת זהויות. טוב, כבר הדברים נאמרו, לא צריך מאגר ביומטרי כדי להבטיח את מערך ההנפקה של משרד הפנים, ויש שיטות אחרות, ונתתי דוגמאות לגבי זה. לגבי הפיילוט, אמרה עורך דין פלאי שהיא תהיה חובת דיווח, רק שהדיווח יהיה לעצמה, ושהפיילוט לא בודק את מה שהוא צריך לבדוק, קרי, הוא לא בודק את הנחיצות של המאגר, וזה, כמו שאמר לי מישהו בפופדו בדיונים בכנסת, מישהו מהמדינה כמובן, ראית פיילוט שלא מצליח,
אפשר להבין... תגיד לי, מי מרוויח מזה כספית? למה יש פה אינטרס כספי למישהו מהסיפור הזה? אני באמת לא יודע מי מרוויח מזה. מן הסתם, תעשיית הביומטרים מעודדת אותנו מאוד להשתמש באמצעים ביומטרים, הם אחר כך גם לא ייסו בתוצאות הקשות שיהיו לביטחון הלאומי ולדמוקרטיה ולזכויות אדם. אפשר בכל מקרה, אפשר אולי, אנשים יכולים להתווכח עם שר איתן, אי אפשר להתווכח על הגינות, על החיות הציבורית שהוא מגלה, ואני רוצה פשוט להצטרף לקריאה שלו. אל תיתנו תביעת אצבע, אל תיתנו תביעות אצבע למי שנכשל בשמירה על מאגרים הרבה יותר טריוויאליים. אוקיי, נקודה ברורה. אני רוצה ברשותך לברר עם עורך דין נעמה פלי, איך מתקדם אגב הפיילוט? כמה אנשים עד עכשיו נתנו תביעות אצבע, עד עכשיו עשו תעודות זהות חכמות? אנחנו נמצאים בשלבים אחרונים של הערכות לקראת תחילתו של הפיילוט. עוד לא התחלתם. אוקיי. השר איתן, משפט סיכום שלך? אני חוזר ואומר, לציבור אני קורא לא להסתתף בפיילוט שאיננו אובייקטיבי ושלא יוכל לתת לנו איזשהו מידע למה צריך לקחת סיכון שאף מדינה בעולם המערבי לא לקחה, בכך שאנחנו מחייבים את כל האזרחים להיכנס למאגר ביומטרי שיש לו סכנות ביטחוניות וכמובן סכנות לכל פרט ופרט. אוקיי, אני רוצה מאוד להודות לארבעתכם, השר מיכאל איתן, חבר הכנסת אריה ביבי, עורך הדין אבנר פינצ'וק ועורך הדין נעמה פלי. תודה רבה לכם שדיברתם איתנו הבוקר, אנחנו נמשיך ונעקוב אחרי הסיפור הזה.